אני מבין, אני יודע שאתה בטוח שאתה צריך לקרוא עוד ספר, לצפות בעוד איזה הרצאה, לקחת עוד איזה קורס. אני מבין את כל הדברים האלה. אבל אם עשית את הצעד הנכון וכתבת לך רשימת יעדים ואתה עדיין מרגיש תקוע, אני יכול להבטיח לך שעוד תכנון, עוד ידע, עוד מחשבות על הדבר הזה, זה לא הדבר שאתה צריך. הדבר היחיד שאתה צריך לעשות עכשיו זה פשוט לצאת לדרך. אני יודע כי גם אני הייתי שם. וכמו שאתם יודעים, כל הדברים שיש לנו כאן בערוץ זה אך ורק נטו מהניסיון האישי שלי. וכן, יש את הדברים הטובים שאני רוצה להעביר לכם, ויש גם את הטעויות שאני עשיתי בדרך שאני רוצה להעביר לכם. שזה בעיניי אפילו חשוב יותר. כי זה הדבר שיחסוך לכם זמן בדרך להצלחה שלכם. ולי לקח כמעט יותר משנתיים, אפילו 2.5 שנתיים, להתחיל באמת לעשות את הצעדים. ישבתי, צפיתי בהרצאות, קראתי ספרים, התאהבתי בכל הדברים האלה, אפילו כתבתי לי רשימת יעדים. קניתי לי אפילו, אני זוכר, מחברת מסודרת, מחברת כחולה עם כריכה כזאת יפה, כתבתי לי את כל היעדים. וזהו. לאחר מכן פשוט סגרתי את המחברת, הנחתי אותה למדף ונגמר הסיפור. עכשיו, אני לא רוצה שאתם תעשו את הטעות הזאת. אני רוצה באמת להעביר לכם את הידע הזה בשביל שאתם תלמדו מזה ותדעו לצאת לדרך בצורה טובה יותר ונכונה יותר. אז הדבר שאתם צריכים לעשות עכשיו זה פשוט לחפש את הצעד הבא. אל תחכו שכל הדרך תהיה פרוסה בפניכם, שהכל יהיה מושלם, שכל הכוכבים יסתדרו בשורה. זה לא המשחק. המשחק כאן זה פשוט להרים את העיניים, לחפש את הצעד הבא ולעשות אותו. גם אם אנחנו יודעים שהצעד הבא הוא כנראה יהיה טעות. הכל בסדר. מטעויות אנחנו לומדים. זה בדיוק הדבר שאני רוצה שתיקחו מהסרטון הזה. אנחנו עושים את הצעדים הנכונים, ואנחנו עושים את הצעדים שחשבנו שהם הנכונים, ובהמשך אנחנו נגלה שהם היו טעות. אבל היופי זה שאנחנו לא יכולנו לדעת מראש, אבל אחרי שעשינו את הצעד, יש לנו עכשיו הרבה יותר ניסיון לקראת הצעד הבא. צאו לדרך, אל תפחדו לעשות טעויות. באנגלית יש ביטוי שאומר analysis paralysis. בעברית זה בעצם שיתוק הניתוח. אנשים שכל כך צריכים את הוודאות הזאת בחיים שלהם, כל כך מכורים לאשליית הביטחון הזאת, לא יכולים פשוט להתקדם מבלי לדעת שהדבר יהיה נכון. ובכנות אני חושב שאין משהו שהורס יותר חלומות מהדבר הזה. מאשליית הביטחון הזאת, מהוודאות הפיקטיבית הזאת שאנחנו צריכים שתהיה לנו בחיים. אין דבר שהורס יותר מאשר הדבר הזה. את בני האדם אפשר לחלק לשתי קבוצות. הקבוצה הראשונה זה הקבוצה שדיברנו עליה ממש עכשיו, שצריכים את הוודאות הזאת, חייבים, מכורים לאשליית הביטחון הזאת. והקבוצה השנייה זה קבוצה של אנשים שצועדים בדרך. כי הם מבינים שהם יצליחו להגיע למקומות שהם רוצים בחיים שלהם, רק על ידי צעידה בדרך. זה הכל. ברגע שהם יצעדו בדרך, הם יצליחו להגיע לשם. ואני זוכר שקראתי בספר של רוברט קיוסקי שממש אהבתי, שהאבא העשיר שלו סיפר לו, שבעצם העולם מבחינת כסף מתחלק לשתי קבוצות של אנשים. החלק הראשון מכור לביטחון, החלק השני רוצה חופש. אבל תראו את הקטע. החלק הראשון שמחפש כל היום ביטחון, הוא לא יצליח להשיג לא ביטחון ולא חופש. אבל הקבוצה השנייה, שמוכנה לצעוד בדרך, למרות כביכול חוסר ביטחון, תגיע בסופו של דבר למקום כל כך טוב, שיהיה לה גם חופש וגם ביטחון. אז הדבר שאני רוצה שתיקחו איתכם השבוע, זה בדיוק זה. תבינו שנייה מה היעד שלכם, תפסיקו לנתח, תפסיקו לחפש עוד מידע, תתחילו לצעוד בדרך. גם אם הצעד שאנחנו עושים עכשיו הוא הצעד הקטן ביותר. אבל היופי הוא שאנחנו מתחילים לצבור מומנטום חיובי שיקדם אותנו באמת להגשמת המטרות שלנו. אז זה הדבר שרציתי שתיקחו איתכם השבוע, מקווה שזה עזר לכם, מקווה שזה עשה לכם סדר. אם הסרטון הזה מדבר אליכם ונתן לכם ערך, אתם יותר ממוזמנים ללחוץ על כפתור הלייק, להשאיר תגובה, לומר לי באמת מה אתם חושבים ואיזה עוד דברים אתם רוצים שאנחנו נדבר עליהם בשבועות הבאים. אם אתם שמחים לקבל את הערך שמוצג כאן בערוץ, אתם יותר ממוזמנים להירשם לערוץ ולהצטרף אלינו למסע. תודה רבה על הזמן שלכם.
תודה רבה שאתם כאן איתנו. אני מחכה לשמוע על ההצלחות שלכם, ואנחנו נתראה בסרטון הבא.